קבלו הצצה למפת בודפסט. אז פה אפשר לראות את התיאור שעשיתי ואת כל הקטגוריות. אם אתם מורידים את ה-V פה מהתיבת סימון, אז בעצם השכבות נעלמות, אז אפשר ככה לשחק עם זה. פה הכוכב בעצם שומר לכם את המפה. ובעצם זה כל הקטגוריות, הכל מחולק לפי צבעים ונושאים. אני ככה אבחר איזשהו מקום שתוכלו לראות אותו. לדוגמה זה איזשהו סמטה מאוד יפה ומעניינת. יש פה את ההסבר. אפשר לפתוח את זה בגוגל מפות, ואז לראות גם את השעות, פתיחה אם זה רלוונטי. בעצם פה מופיע שם, התמונה, וזה ככה מאוד פשוט לשחק עם זה. נבחר עוד איזשהו מקום, זה גם בית קפה. ניקח איזושהי אטרקציה לדוגמה, הארמון המלכותי, גם אפשר לראות הכל בצורה מאוד ברורה, לקרב, להרחיק, ובעצם לשחק עם זה, ומזה להרכיב לכם את הטיול המושלם.